הגיע לקריית שמונה ביום של התקפות, של הפגזות עלינו, ירי נ"ט. אני מאוד מאוד מעריך את השירות שאתם עושים כאן, אתם וחבריכם, כדי להגן על גבולנו הצפוני, וגם כדי לשלוח מסר לחיזבאללה. חיזבאללה טעה בנו בגדול ב-2006, והוא טועה בנו בגדול גם עכשיו. אנחנו נעשה הכל כדי להחזיר את הביטחון לצפון ולאפשר למשפחות שלכם, כי אתם, רבים מכם, בני המקום, לחזור הביתה בביטחון ולדעת שאי אפשר להתעסק איתנו. אנחנו נעשה כל מה שצריך, ואנחנו גם מעדיפים, כמובן, שהדבר ייעשה ללא מערכה רחבה, אבל זה כבר עניין שלו. זה לא יעצור אותנו. אנחנו נתנו לו דוגמה מה קורה לחברים שלו בדרום, וזה מה שיקרה פה בצפון. אנחנו נעשה הכל להחזיר את הביטחון. תודה רבה לכם. תודה לכם. תודה.